רגע. פייר משהו רק עכשיו עליתי על זה. איזה מגניב. Just Case. אחד המשחקים הנדירים שקיימים בעולם. רק עכשיו גיליתי את זה. איזה נוב אני שרק עכשיו גיליתי את זה. אומייגאד. אומייגאד. פשי. חברים, כאן על בייס גיימינג והיום אנחנו משחקים Just Case 3. השאילו לי את המשחק הזה ואני באמת שחק בו. זה משחק נדיר רצח. וואו, יצאתי ארס. נדיר רצח, אח שלי נדיר רצח. טוען לי את המשחק. עכשיו אני פותח אותו פעם ראשונה בחיים לשחק עם המשחק הזה. שמעתי הוא אחד המשחקים הטובים שיצאו בשנה האחרונה ואני רוצה לעשות אותו, אז יאללה סבבה. ובקרוב אני הולך לקנות משחק או שני משחקים. ככל הנראה אני הולך לקנות Call of Duty Infinity Warfare שיוצא עוד חודשיים, ובטלפילד 1 הוא די נחמד אבל לא נראה לי שאני אקנה אותו. כנראה אני הולך לקנות את ה-Overwatch, ואם אני אקנה אותם אז אני בטוח יעלה להם סרטונים. ויאללה, בואו נתחיל לשחק. טוען לי שעתיים. מה זה פה? GTA V שטוען יותר זמן. מי שראה או לא ראה, עשיתי לייב סטרים של חצי שעה לפני כמה ימים, אבל היה לי איכות ממש גרועה של אינטרנט. בקרוב אני אתחיל לעלות לייבים לערוץ והם יהיו בשידור חי ביוטיוב כנראה או בחיטלס אחר. איך קוראים לזה? ואני רק צריך לשפר בשביל זה באינטרנט. ויאללה, בואו נתחיל לשחק בסקס. רגע, מה צריך לכתוב עכשיו? אין פה אימייל. עכשיו אני צריך לכתוב אימייל. סתם. פופאי, ולקי. ככה נראית ההתחלה שלי. לפי מה ששמעתי, מי שרוצה לקנות את המשחק ממש שווה וממש טוב, ואני מקווה שאני אוהב אותו. ריקו רודריגז. וואו, הבן אדם הזה אשכרה דומה לפאר טאסי, הוא לא אמיתי. הוא דומה לפאר טאסי. מה עכשיו תציג לי את כל הדמויות במשחק? סקיפ. יש סקיפ, רגע. סקיפ. יש גם לזה סקיפ. סקיפ. עוד סקיפ. בואנה, איזה פשוט. מה זה RPG? איזה מגניב. סופר סוואג. אני על מטוס כאן עם RPG. אחד המשחקים הנדירים שראיתי בחיי. יש לי תחמושות כמה שאני רוצה ל-RPG. כן, זה RPG אם אני לא טועה. מה זה? יש פה איזה פרושים כאלה. הוא יורים לי במסוק, מה נראה לך מטור? בסוף פוצץ לו. רגע. בום. שחלק. וואי, זה משחק מדהים. זה פשוט גרפיקה מדהימה. לא ידעתי שמשחק כזה לא הולך נכון ללכת בכל. השאילו לי אותו לשבוע שבועיים ואני הולך לשחק בו די הרבה. אם אתם רוצים על הוואטסאפ תכתבו לי והמסוק שלי עולה באש ואני נופל.
יואו, אני יכול לצנוח. רגע, פתח מצנח. רגע, אומייגאד. נו, פתחתי מצנח, איזה מגניב. יש לו רובה, איזה מגניב. לא יכול לנחות יותר מהר? אחד כבר. איפה רצים פה מהר? יש פה רימונים. איזה מגניב. יש פה RPG. בוא ניקח את זה. משחק ממש יפה. בחיים לא ראיתי משחק שאין לו ריצה מאוד. או שיש לו, אבל אני לא יודע. זה משחק כל כך טוב, אבל הבעיה היחידה שאני בכלל. וואו, אני כל כך מתאים למשחק. כמו ללכת ריקו, בבקשה תעלה לשם. אני כל כך נמתבת את מהקום. בום. הוא לא מת! הוא לא מת! תבלו. הוא מת! יש! מה זה? בחיים לא ראיתי דבר כזה. הוא יורה, בום, פוצץ את עצמו, לא מת! RPG! איך אתה לא מת? What the hell? What the hell? בוא נראה. הוא הולך למשחק, בלה בלה בלה. אוי נכון. רק עכשיו עליתי על זה. איזה מגניב. just כיף. אחד המשחקים. רק עכשיו גיליתי את זה, אינו בנשפט עכשיו. אומייגאד. פשוט משחק מדהים. הנה מריו. לא מריו. מה? הרגתי את מריו. מזכיר לי את האינטרו שלי גם של מריו. נו, יאללה כבר. וואו, פשוט מדהים מה שהולך במשחק הזה. כל הקפיצות האלה, פשוט משהו מדהים. מי שלא מבין כאילו באיזה תקופה אני במשחק, על ההתחלה. עכשיו בדיוק פתחתי איתכם את המשחק בפעם הראשונה, כמה זמן בסרטון? 8 דקות. אני מקווה שיהיה לכם נחמד לראות את השטויות שלי.
וואו, האיכות של היריות ממש כמו לדיביז'ן. מה קרה עכשיו? המשכתי בסיפור. משחק מדהים. הלוואי ב-GTA היה ככה שכל שנייה שאתה רוצה לעשות סקיפ, יש סקיפ, זה מדהים, זה כיף. מה זה עכשיו? מה אני נוהג? איזה מגניב. אז אני אעשה סקירה קצרה למה שראינו עד עכשיו. משחק ממש טוב. זה טוב מהרבה משחקים שאני ראיתי. יש משחקים שמאוד גדולים, כמו אני אגיד לכם The Division נגיד, משחקים Fallout 4, כל מיני משחקים, והמשחק הזה הוא משחק ממש טוב. אני חייב להגיד לכם שאם אתם מתלבטים לקנות משחק, זה אחד המשחקים שהכי כדאי לכם, לדעתי. או זה Overwatch, ובקרוב יהיה את המשחקי יריעות החדשים. אם אתם אוהבים את המלכה, זה לדעתי משחק אחד הטובים בדיוק עכשיו. זה ופאר קריי פריימר שעוד לא קנה, גם משחק ממש טוב. ואני רק אציין את הדבר הקטן הזה פה, וואו, ממש דומה ל-GTA. אז אמרתי לכם, זה משחק ממש נחמד, הגרפיקה שלו ממש מעולה. זה משחק מצוין לכל מי שאוהב משחקים מעולה, וזה יוצא משחק ממש טוב. המחיר שלו די יקר, אבל עכשיו המחיר שלו ירד, בגלל שלו יצא זמן, וזה משחק טוב. אני הייתי ממליץ לכם לקנות לכל מי שאוהב. עד כאן לעכשיו, אני הייתי בזבן. זה היה ההתחלה של Just Cause 3. אני ממש נהניתי מהמשחק, ואני ממליץ לכם בכל מקומות אותו. אני הייתי אלביאס גיימינג, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי.